דיברנו כאן על משה רבינו, ואנחנו עושים בפסוק י"א, ויהי בימים ויגדל משה ויצא לך. ברגע שהוא גדל, ואיפה גדל? כמו נסיך מצרי, הוא לא שכח את העם שלו. הוא יוצא מיד, והוא חזר, ראה את היהודים עובדים קשה, עזר לכל אחד שכבר, כל מי שעבד קשה אפילו. הוא שם את הראש שלו לתוך השכב איתם, ראה היהודי סוחב קשה, הלך לעזור לו. אומר רש"י, נתן עיניו וליבו, הוא מסתכל וגם כואב לו, נותן את הלב שלו. עכשיו, וירא איש מצרי מכה איש עברי מאחיו. הוא רואה, לכאורה תצעק עליו, לא, הוא פשוט מיד, טוב, הוא לא עבד, הוא היה וגדל כמו נסיר מצרי, אז מה הוא עושה? ויח את המצרי, ויתמנהו בחור. הרג את המצרי ויתמנהו בחור. חז"ל כנראה מסבירים פה מה, בכל זה לא יעזור, אי אפשר להגיד לקרוא עומד סתם ככה. אומרים חז"ל, בכל הכוונה הוא חשב שעם ישראל שנמשלו ככל, השתקו ולא יסתם. הוא טעה. יש אינפורמרס, תוך עם ישראל. שסיבו את זה לפרעה. אכן אומר, אכן נודע הדבר. למה? למה הם בשיבוד? למה היהודי צריך לסבול? כדי שיכיר את חשיבות השני גם כן. זה אחד מהדברים הכואבים מאוד, שאנחנו לפעמים בגלות כדי להבין אחד את השני. בדרך כלל אתה יודע שאם אדם נמצא כמו יותר צרפתים בארץ, רואים צרפתי אחד ואתה שמח, נכון? מה? כשאתה רואה צרפתי אחר אתה שמח. בצרפת לא היית שמח איתו, היום אתה רואה פה אחד מצרפת, אתה שמח. ככה הטבע של המציאות, אתה יודע מזה. היית שמח בצרפת. אה? היית פגשת בצרפת, לא היית שמח איתו, אתה אדם שאתה פוגש בארץ אחד מצרפת. ראית את הפפרון, שמחת. ראית אותו בצרפת, פחות היית שמח. ככה זה הטבע של העולם. אז חלק מן הגלות זה לחבר אותנו. הרב קוק אמר דבר מאוד מעניין. למה בגלות אין שבטים, אין ראובן, שמעון, לוי, רק יהודים. כדי שנתחבר ביחד חזרה. אם היה ראובן, שמעון, לוי בגולה, זה היה מפריד אותנו. ובחוץ לארץ נגמר השם, רק נשאר יהודים. זה מעניין מה שהוא אמר, שם לב לנקודה מעניינת. אבל מה, היהודים שנמצאים בחוץ לארץ הם לא שמחים? הם לא... לא, לא זה אני אומר, אני אומר ככה, כשאתה פוגש בן אדם מהארץ שלך ואתה ברחוק, אתה שמח, אפילו שאתה לא הכרת אותו קודם. אה. כי... למה המרחק מחבר את האנשים. אז זה גלות, חלק מהגלות היה לתקן גם את הפירוד. בחוץ לארץ אתה רואה יהודי עם זקן, אתה אומר לו שלום בשבת, אפילו שאתה לא מכיר אותו, נכון? נכון. למה? כי הגלות מחברת. מרחק מחברת. נכון. בישראל אנחנו לא אומרים שבת שלום. אומרים או לא אומרים, לא כולם. אבל בחוץ לארץ ודאי אתה היית אומר. נכון שאני שמח כאשר אני רואה צרפתי. יהודי אחר. כן. יהודי אחר. כן. נכון. זהו, לכן. לכן כתוב כך, ויפן כה ברחוב הירק כי אני איש ביחד המצרי ברחוב, זה קורה שאין אף אחד. מה זה אין אף אחד? הרי זה שקיבל מכות היה שם. זה שקיבל מכות היה. לכן אומרים חז"ל, מה זה ויפן כה ברחוב, הוא בדק ברוח הקודש וראה שהאדם הזה אין לו יצא מזה שהוא טוב. עכשיו אני אספר לך מה שקבלה אומרת. קבלה אומרת דבר מפחיד מאוד. משה רבינו היה גלגול של הבל. גלגול של מי? הבל. כן. המילה משה, יש בזה משה, שת, הבל. שלושה גלגולים מעולם. הבל שנרצח. אנחנו צריכים להבין, לפעמים אנחנו משלמים את הקדוש ברוך הוא איך שאת הילדים. כבר הבל נרצח. לא, הוא לא הפסיד. הוא בא בגלגול שת, היה משה רבינו. וקין, שהרג אתמול את הבל, הוא חזר בגלגול. איך קוראים ליתרו? קיני.
למה הוא רג אותו? בגלל שאין לו אחות שרוצה לקחת אותו לעצמו. ביי. אבל משה, זה לא נשמה חדשה? לא, בגלגול של שלושה. שזה עבר ש... נלך הלאה, תראה כמה זה מעניין. קין, היה לו שני דברים. היה לו טוב, הוא הביא קורבנות, ורוצח. אז הוא בא בנשמה חלוקה לשתיים. האיש הזה שמשה הרג אותו זה היה קין, השמה של קין. וקין לקח את האישה של הבל, הציפורה. זאת אומרת, הציפורה שהחזיר אותה למשה. אנחנו מקובלים שאם אתה מסתכל בתורת הסוד של גלגולים, אין שום קושיה בעולם, הכל נמשך. הציפורה הזאת הייתה תאומה נוספת. כי יתרו, הם מצאו גם בשם. אחד מהשמות של יתרו זה קייני. כמו קיין. קייני. קייני. אז זה שהוא הרג אותו כאן, זה היה קיין. אני שומע על הגיבור של קיין. נסגר כאן המאגר. זה אריזאי שאומר את זה? המקובלים. מקובלים? לא, זה מאוד מעניין. תורת הקבלה פורסת בפנינו עולם חדש לגמרי. עולם חדש לגמרי, ותורת הגלגול מיישבת המון שאלות. מספרים עוד איזה סיפור על משה רבנו, כשהוא שאל לו, תן לי דרכיך, הוא רצה להבין את הקדוש ברוך הוא, והוא לא הראה לו תמונה מה, שבהתחלה משה רבנו מאוד מתרגז. לא מתרגז, הוא מאוד מאוד דמה על ה... הקדוש ברוך הוא מראה לו תמונה כזאת. אדם בא לשתות מים מהים, מתכופף, בא עם סוס, מתכופף, לשתות. שותה, נופל לו מהכיס, ארנק מלא מלא כסף. הוא הולך, לא זוכר, לא שם לב שהכסף שלו. בא שם זה צעיר, מצא את הארנק והלך, שמח, מצא הרבה כסף. בא זקן, אחר כך, גם לשתות מהמעיין, והוא היה עייף, הלך ושכב שם בצד, הולך לישון. הוא הלך לחפש את הארנק שלו, לא מצא את האיש הצעיר שלו, כך מצא את הזקן. איפה הארנק שלי? איזה הארנק שלו? של להרביץ למכות רצח. גנב, תן לי את הארנק שלי. עכשיו אני אומר, ריבונו של עולם, מה קורה כאן? מסכן הזקן הזה. למה קרה? אז הקדוש ברוך הוא מראה לתמונה אחרת. הזקן הזה הרג את אבא של הילד הזה, שמצא את הארנק בגלל הכסף. הכסף הגיע בסוף לאותו אדם שאיבד את זה. אז הקדוש ברוך הוא סיבב שהבן של אותו אדם מצא את הארנק. זה שרצח את האבא שלו, אני אקבל את המכות רצח. אומר לו משה רבינו, אתה אמר לה, גם זה אמרו לאיוב, מה איוב שאלת הקדוש ברוך הוא? אני צדיק. למה אני נענש? מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? איפה היית בהיווסדי הארץ? איפה היית כשאני עשיתי את העולם? אתה נמצא רק בתקופה קצרה. לפי המקובלים הוא היה, מי היה איוב, אתה יודע, מי היה איוב? תרח. עבדת עבודה זרה, חטאת כל החיים שלך. מה אתה שואל שאלות? עכשיו אתה עושה לקבל איסורים לחפר על זה, מה שאתה לא בגלל. איפה היית בהיווסדי הארץ? אתה יודע רק את התקופה שלך עכשיו. אתה לא יודע מה היה בזה. זה חשוב לזכור שיש דבר כזה. אם אנחנו מבינים את תורת הגלגול, הכל מסתדר. גם פה אנחנו מדברים על תורת הגלגול. האיש שהרג משה, זה היה קין, נשמה של קין של גלגול. של עבר, משה. של קין, משה הוא עבר. משה הוא עבר, יתחור הוא קין. כן, אז היה שני חלקים של קין. החלק הטוב של קין זה התגייר, קיבל ולהתחתן עם משה רבינו. החלק הרע של קין נהרג על ידי משה. זה קין. כמה זה פותח לפנינו עולם חדש של עולם הקבלה. אז אין שאלות. אבל למה זה... ולא זה עוזר לדעת את זה. לדעת את זה, לדעת שאם אתה רואה פעם שקושייה, צדיק ורע לו, אתה לא יודע מה היה בגלגול הקודם שלו, הוא בא לתקן את הגלגול הקודם שלו. כמו שאיוב שאל את הקדוש ברוך הוא, מה לסובב? הוא לא ידע שהוא טרח, שבא לעולם לתקן את העבודה הזרה שלו. כשם, זה מה שהגר"א מסביר, צדיק ורע לו, זאת אומרת, צדיק שאני אומר, הכוונה בן צדיק, זה הכוונה בגלגול הקודם מתו. הוא בן של עצמו, הוא קורא לזה,
לא בן של אבא שלו, אלא בן של עצמו. בגיבול הקודם, אתה לא לפי גיבולים שלו. אז כשאדם רע לו, לא ישאל קושיות על הקדוש ברוך הוא. אני מתקף. מה אני צריך לתקף? לא יודע, אבל... ודאי שאם הקדוש ברוך הוא עושה מה שעושה לי, זה תקף. הבנת שזה עוזר עכשיו להבין את כל ההיסטוריה של החיים שלנו, וגם את ההיסטוריה של עם ישראל, הכל. שום דבר לא הולך לאיבוד. ויער כי אין איש. אומרים חז"ל מה הכוונה אין איש? ורש"י אין איש. וגם פה, מה היה? הוא חדר. חז"ל אומרים ככה, בגלל שהוא... כאן מדברים עוד הפעם על עריות. כי זה היה בעלה של אישה, הוא הלך לקחת לעבודה, הוא חזר הביתה, חשבה שזה בעלה, לקח את האישה שלו. לכן הוא הרביץ לו, ולכן משה רבנו הגיל את זה. ויך את המצרי ואת מלך בכל. איך הכה אותו? אז אנחנו אומרים, אני לא יודע איך הוא יודע את השם המפורש. יש שאומרים, איך הוא הרג אותו פתאום? אומרים חז"ל בשם המפורש. כמו שכתוב, על ארגינה אתה אומר, מה זה אומר? נראה שמכאן שנהרגו בשם המפורש. בדיבור, הוא רק אמר והוא נהרג. ויצא ביום השני, והנה שני אנשים עיוורים ניצים, ויאמר לרשע למה אתה כרגע. שני יהודים מתקוטטים. וזה נורא. אתה יודע מה זה נורא? מי האנשים האלה? אתם יודעים מי זה האנשים האלה? זה הטעם והאבירם, שעושים צרות כל ההיסטוריה. והם כבר פה, הוא בא לעזור להם, הוא צועק עליהם. הוא אומר, מי שמך לאיש? שר משוקת עליהם. אני אומר, הנה אתה אומר, כאשר רק אתה מצוי בעירם ושלם אחרי זה. הוא דיבר בקול רם, אז הוא ראה שכאן יש סכנה. אין עוד הדבר, הוא ישמע פרעה את הדבר הזה. באמת, מתוך זה, פרעה נודע לו שמשה הרג את הנוגס, מבקש להרוג את משה. ויברח משה מפני פרעה, ויש אגרס בניין ויש עליו. פה יש בעיה גדולה מאוד. משה רבינו כאן בגיל 20, הוא חוזר בגיל 80. מה קורה עם 60 שנה באמצע? הוא חוזר בגיל 80 במצרים? 60 שנה הוא לא נמצא, מה קורה כאן? לא, הוא היה ביתחו, במדיין, לא? ככה אפשר היה להגיד, אבל זה לא קרה. יש כהנים שהיה מלך כוש באמצע, 40 שנה היה מלך כוש. כוש, מה זה כוש? כוש זה סודן או... שחור? הוא הגיע לכוש. ושם הוא הצטרף לצבא של המלך. המלך מת, אז לקחו אותו, עשו אותו מלך. זה מעניין מאוד, הסיפור הזה. צריך לדעת מה אתה תפקיד. זאת אומרת, אני רוצה... אני מרגיש ככה דבר לא פשוט כאן. משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, אני לא מתאים להיות מנהיג של ישראל. אהרון היה נביא, אהרון היה צדיק, אני הייתי מלך כוש, אני הייתי רועה צאן, מה פתאום אני מנהיג ישראל? מה כתוב פה לפי המציאות הזאת? זה לא נכון. דווקא אחד שהיה בתוך החיים, הוא צריך להנהיג את עם ישראל. כי עם ישראל צריך להיות לא רק בבית המדרש, עם ישראל צריך להיות בכל אחרי שטחי החיים. דווקא משה רבינו, שהיה מלך כוש, רועה צאן, הוא צריך להיות מנהיג ישראל, זה חידוש גדול מאוד. אם אני צודק בשאלה שלי, אז כתוב פה משהו שמפחיד אותי. גם אצל דוד אמר כתוב ככה, ויקחהו לראות עם בכלאות הצאן לראות את הנביא. הקדוש ברוך הוא לקח אותו מהצאן, דווקא מהצאן. לא מבית המדרש, מהצאן. למה? מי שלא יודע להכניס את התורה בחיים, הוא לא יכול להיות מנהיג ישראל. אם הוא רק תורה שלו בבית המדרש, ואם הוא בחיים הוא אין לו תורה, הוא לא מנהיג ישראל. מנהיג ישראל צריך להיות גם בתוך החיים. משה רבינו היה צריך להיות מלך כוש 40 שנה. הוא היה מלך כוש? ואיפה כתוב?
ספר ישר. יש ספר ש... צריך לדעת כמה אפשר לסמוך עליו, אבל... וזה כאן פרשת בעלותך כתוב, אישה כושית אשר לקח. זה לומר, אישה כושית. רצו שיתחתן עם, עם האישה של המלך שמת. היה סיפור שלם. על כל פנים, אם אנחנו אומרים שזה מלך כוש הוא היה 40 שנה, אני אהבתי יותר את, את האבא של רב קניבסקי מאשר רב קניבסקי. למה? אבא של רב קניבסקי היה חייל בצבא הרוסי, לקחו אותו בכוח בצבא הרוסי. כן, היה לו ניסיונות קשים בצבא הרוסי, אבל אני אוהב אותו יותר מאשר את הבן שלו. יש לו גדל רק בתורה, אין לו ניסיונות. ככה אני מרגיש, אני כיבדתי את אבא שלו יותר מאשר רב קניבסקי. הרב הכיר את הסטייפר? כן, הכרתי את זה, כן. את האבא הכרתי יותר, יותר מה שאתה בן. אני אהבתי את האבא יותר מה שאתה בן, בגלל שאבא, אני יודע שהוא עבר את החיים, היה בסבא רוסי, היה... מי שגדל רק בבית המדרש, ככה אני מרגיש שמשה אבינו לא, הקדוש ברוך הוא לא בוחר לו להיות מנהיג ישראל. גם דוד המלך צריך להיות איש צבא ותרועי צאן. מנהיג ישראל צריך להיות, להראות, כי זה התפקיד של היהודי. התפקיד של היהודי זה לא רק להיות המדרש. התפקיד של היהודי להיות בתוך חיים ולעשות קודש ולהיות קודש. אמרת שהיה פיגוע בגרמניה? לא. היה עם המון הרוגים. מתי? אתמול. לא, לא היה. כן. לא היה, ברדיו לא שמעתי. לא, ברדיו לא היה. אתה ראית את זה לזה? לא. אתה עולה את זה. טרור ברכבת בגרמניה. הקרון נראה כמו בית מטבחיים. מתקפת גרזן הלילה בווירצבורג שבגרמניה מסתמנת כפיגוע ג'יהאד נדיר במדינה. בחדרו של המרוצח נמצא דגל של אבל לא, של לא כתוב, דאש. אבל לא כתוב מה קרה שם. דגל של דאש. שני בני אדם נפצעו באור, נפצעו באור שתיים. אבל יותר אנשים נהרגו. לא, כדור שני אנשים. לא, אבל נהרגו גם, זה שניים נפצעו. לא, שניים נפצעו באור. אני שמעתי את השני נהרגו. ראית מה זה? כן, קראתי. הגיע לגרמניה הטרור. נקמה. כן, נקמות השם. לא, זה עוד לא נקמות. חכה, זה רק התחלה. זה לא הנקמה, זה כלום. זה רק התחלה. אז זה מה שאני רוצה ללמוד ממשה רבינו דבר גדול מאוד. אם אני צודק, אז כתוב פה יסוד עצום. וזה כמו רבי עקיבא. כן. שהוא עם הסיבור, שהוא מעביר עמידותיו. עכשיו, עקיבא היה רועה צאן 40 שנה, נכון? כי הוא מכיר את העולם של הגויים, כאילו. לא, העולם של הגויים אני לא יודע. עקיבא היה אמנם בן גרים, היה גר, בן של אבא שלו היה גר. אני רוצה להגיד שזה יסוד מה שחז"ל אומרים, במקום שבעלי תשובה עומדים בין צדיקים גמורים יכולים לעמוד, בגלל שהם עברו את החיים, והצדיק לא עבר את החיים, הוא ישב בתלמידה של כל הזמן. זה הפשט שלי, אני לא יודע אם אני צודק, כי יש ויכוח, אבל בא הוא אומר כך, כמו שאני אומר. כי למה רבא בא אומר את זה? כי הוא היה עסוק כל הזמן עם השלטון הרומי, הוא היה צריך ללכת כל הזמן עם הרומאים לדבר איתם. רבי יוחנן היה בישיבה, רבי יוחנן והצדיק אמר יותר חשוב מבעל תשובה. רבא בא אומר, זה מחלוקת בגמרא בברכות ל"ד עמוד ב', שם יש מחלוקת, מי עדיף? אם עדיף הבעל תשובה או עדיף הצדיק אמר. מה המסקנה? אין מסקנה, כל אחד אומר דעתו. אני חושב שהרבה הוא יותר מובן. לא, אני רוצה ללמוד ממשה רבינו שהרבה הוא יותר מובן. הקדוש ברוך הוא אוהב יותר את השיטה של הרבה הוא משה יותר מובן. ככה אני חושב. אם משה רבינו היה צריך להיות מלך כוש, איזה היגיון זה? הוא רצה באמת, כתוב, באמת, הנציב מסביר, הוא אומר, תשלח מה תשלח. מה אתה שולח אותי? אהרן הכהן הוא נביא, הוא צדיק. אני הייתי בחיים. משה רבינו שואל את הקדוש ברוך הוא, לא מבין את זה. אבל מה התשובה? הקדוש ברוך הוא בחר בך, זה מה שהוא רוצה. דווקא את זה הוא רוצה, הקדוש ברוך הוא. שיהיה בתוך החיים.
מי שלא היה בתוך החיים, אז זה לא כזה, אמרו לה גלקאון מבינה, אולי זה גם הולך לפי הגאון מבינה עם הסיפור. פעם אחת היה לו יהודי שנותן לו מוסר, הוא ביקש מרב יעקב מדובנה, היה מגיד מדובנה, נקרא צדיק, זה גם כן תלמיד רע של הגאון מבינה, הוא ביקש ממנו שייתן לו מוסר. מכיר את הסיפור, הוא היה אחד מהאנשים הגדולים שידע תלמיד לעשרים שנים, אז הגאון מבינה ביקש ממנו שייתן לו מוסר. מה המוסר שנתן לו, אתה יודע מה שנתן לו? אבל מה חוכמה להיות הגאון מבינה? אתה יושב עם חלון סגור ואת לא יוצאת מהחדר שלך, מה הפלא שאתה גאון מבינה? צא לחיים, נראה אותך גאון מבינה. הוא התחיל לבכות, אמר, אני לא יכול לעשות קונצים. אבל זה לא קונצים, הוא אמר, אני לא יודע אם אתה מכיר את הביטוי הזה, זה לא קונצ להיות גאון מבינה אם אתה סוגר את עצמך. אמר, אני לא עושה קונצים. הוא התחיל לבכות, אבל אמר, אני לא עושה קונצים, לא יכול לעשות את זה. אבל גאון מבינה זה גאון מבינה, בכל זאת הוא לא יצא לחיים, בכל זאת הוא גאון מבינה. זה ראייה שרבי יוחנן צודק. הגאון מבינה דוגמה שרבי יוחנן צודק. אבל משה רבנו ראייה שרבי יוחנן צודק לכאורה. לכן קשה להחליט פה מה צודק. קשה מאוד, יש כאן, לכן יש כאן דברים. אז זה מה שכאן קרה, עכשיו הוא הגיע למדיין. למה הוא הגיע למדיין? זה כי ביקוש, ראו שהוא לא משלם, הוא לא נהיה שלם, הוא נשאר משה. אז זרקו אותו בסוף הסוף. אחרי הרבה שנים שהוא היה מלך שם, ביקשו ממנו ללכת. אתה לא משלנו. כי משה זה משה. הוא לא הפך להיות עובד אלילים ולהיות כמותם. אבל עצם הדבר שעבר שנים כמלך, כאיש צבא, זה מסביר לי מה שחזר אומרים הבעלי תשובה, שזה כמו הסברה של הרבה או משהו. כשעבר את החיים, הוא יודע יותר... הרמב"ם בערך כך מסביר, הרמב"ם כנראה פוסק עם הרבה או. הרמב"ם מסביר, מדוע הבעלי תשובה יותר גדול. הוא טעם את החטא, לא הוא אומר מצד אחר, הוא טעם את החטא ופרש ממנו. צדיק לא יודע מה זה, בכלל לא טעם. יותר קשה לאדם שכבר היה שקוע בעבירות ולצאת מזה. אז זה צריך מאמץ יותר גדול. ככה בערך יצא מהרב, שהוא עבד יותר קשה. אבל אני אומר, אני חושב שיש כאן עוד נקודה. מי שהיה בתוך החיים יודע יותר טוב מה זה היהדות. היהדות זה לא בית המדרש, היהדות זה בתוך החיים לשמור. לא רק בית המדרש. לא, זה לא פשוט. אנחנו היום נמצאים בתקינה של רב יוחנן, צדיק גמור. לא רוצים לצאת לחיים, כי באמת אנחנו לא מסוגלים לצאת לחיים. ברגע שרצים לחיים אנחנו מתחתנים. לא פשוט. אבל... אם היהודים צריכים ללמד לגויים את היהדות, אז זה הולך בכיוון הזה, כאילו, אם אתה נשאר בבית המדרש, אתה לא יכול ללמד. אתה צריך לא לגמרי נכון. אתה צריך לנצאת. אני יודע מאה שערים, אתה יודע כמה גויים יוצאים בבית כבר? אני מדתי אותם, המון גויים יוצאים בבית. אני גרתי פעם במאה שערים. ובאים אליי גויים בתוך מאה שערים, אני מאוד אצלי. זה לא בדיוק מה שאתה אומר. צריך לרצות. אז הקדוש ברוך הוא שואלך אליך. אם אתה רוצה ללמד את הגויים הזה, באים אליך. ואני רק אבל, עמודה, אני זכיתי ללמד הרבה גויים. לא יודע כמה הם קיבלו ממני, אבל אני לימדתי והשתדלתי ללמד אותם. אז זה פה, משה רבנו הגיע עכשיו למדיין. זה לא פשוט. מה הוא עושה במדיין, אני לא יודע. גם ביקוש אני לא יודע. כי אני לא רואה שהוא עשה את המהפכה ביקוש, זה מה שמפריע לי. פה מפריע לי הסיפור, זה מפריע לי לא רק ביקוש, אלא גם במדיין. מה הוא עושה במדיין? לא שמע מה שעושה שם מהפכות, וזה מפריע לי. אברהם אבינו, איך שהוא הולך, הוא עושה מהפכה. למה אני לא שומע שבמדיין משה רבנו לעשות מהפכה? הוא עשה מהפכה רק בבית של יתרו, אבל לא שומעים שהוא הלך ברחוב, הוא אמר, רבותיי, בואו תשמעו, יש אלוקים בעולם.
לא יודע להסביר את זה. מה שאני אמרתי לך, את החצי הראשון, זה נראה לי שצריך לדבר על זה. שמשה רבינו הוא לא, לא קלאסי שלנו. הוא לא מה? הוא לא הקלאסי שישב כל היום בישיבה. זה לא הקלאסי, זה מיוחד. כמו שאהבתי את הסטייפר, אני מאוד אהבתי את הסטייפר, בגלל שידעתי שהיה אחד רוסי, ואני יודע שהניסיונות שהוא עמד מפחידים, איזה כוח הוא גילה שם. בקור הגדול, סכנת נפשות, היה מין שטנס, לא לבש אותו. או ששם את המיל על עץ בשבת, לא הוריד אותו. אז שאסור להוריד מהמיל בשבת. מעץ. הניסיונות שהוא עמד בהם זה קשה מאוד לעמוד בזה, מזה אני מתפעל, מהסטייפר. הוא היה בחיים. כדי שתפעיל. הסטייפר. כן. כשהבן שלו למד כל היום בישיבה וחי יותר והגיע למה שהגיע, זה לא פלא אצלי. פלא היה אבא שלו. אבא שלו הגיע למדרגות גבוהות מאוד, אבל הוא היה בחיים גם. אז זו השאלה שלנו כאן על משה רבינו, כי זה משהו חומר למחשבה רבה, שאם אני משהו יום מלך כוש, מה פתאום הקדמון שלח אותו לכוש? מה שאני רוצה לומר. זה גם הגדר של משה רבן יוסף יותר, שיוסף היה במצרים מלך. הוא עבד שם, מה הוא עשה להם? אתה יודע מה שהוא עשה להם? הוא עשה להם ברית מילה לכל המצרים. כדי ללמד את המצרים שלהם. משה רבינו? לא, יוסף. יוסף? יוסף, לא נתן להם אוכל, אפשר לעשות את מילה. לא.